והנה עומד על היאור. ברוך השם, כמו שאמרנו ביום הראשון של חנוכה, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, כל שנה מחדש, אנחנו עוברים במסלול, נוסעים במסלול השנה, במסלול הזמן, אומרים שבאוטוסטרדה, כשבן אדם נוסע מהר, אז אתה רואה בצדדים את עמוד החשמל, אתה רואה את העצים, זה נראה כאילו הם זזים, כאילו הם נוסעים. למעשה אתה זז. במרוץ של הזמן, אז זה נראה כאילו הזמן עובר. הזמן נשאר, אנחנו עוברים. אנחנו עוברים ליד התחנה של ראש השנה, ליד התחנה של יום הכיפורים, ליד התחנה של סוכות. ועכשיו עצרנו ליד התחנה של חנוכה. אנחנו עוברים, אנחנו הולכים. וכל שנה אנחנו מתקדמים. וכל שנה בימים האלו, בזמן הזה של ימי החנוכה, אז יש שפע שיורד כמו בימים ההם. ככה בן ישחי כותב ובן יהוידע במסכת שבת, שהגמרא אומרת, מהי חנוכה? והגמרא מביאה את הסיפור. אומרת הגמרא, לשנה אחרת, קבעום ועשאום ימים טובים. אז בן ישחי אומר, למה לשנה אחרת? למה לא מיד באותה שנה קבעו? ששנה הבאה, כשיגיע יום כ"ה בכסלו, אז אנחנו נעשה יום זיכרון לזכר הנס הזה. זה דבר, זה שאלה אחת. ודבר שני, כמו שאתה רואה שבמגילת אסתר, מיד כשקרה להם הנס, אז כתוב שם במגילה, והימים האלה נזכרים ונעשים בכל שנה ושנה, בכל דור ודור, והם לא... זאת אומרת שבאותו הזמן, כשמרדכי הגיע, אז הוא קבע שהימים האלה נזכרים ונעשים בכל שנה ושנה. כאן בחנוכה אנחנו מחכים לשנה אחרת, קבעום ועשאום ימים טובים. שאלה נוספת, יש הרבה ניסים ונפלאות שלא קרה, לא עשו מהם הרבה רעש גדול. נכון, אנחנו תמיד זוכרים את הניסים האלו, אבל לא עשינו מהם רעש גדול. סיסרא, סנחריב, כשהוא בא ורצה להילחם, הגמרא מספרת במסכת סנהדרין, פרק חלק, רצה להילחם עם עם ישראל, הוא, אם היה מגיע באותו לילה שהוא הגיע לירושלים, היה נכנס, היה מצליח. הוא נכנס, אמר, מה הלחץ? כל חייל שיעשה ככה יריקה אחת, הוא מטביע את ירושלים ברוק שלו. אז מה הלחץ? בוא ניתן לחיילים, היום רק הם באו מהדרך, ניתן להם שיכנסו מחר, מחר בנחת ייכנסו וישטפו את ירושלים. למחרת לא היה, כולם פגרים מתים. לא עשו איזה רעש גדול מהניסים הנפלאות האלו. אז אומנם זה נכון שאנחנו עושים את זה, כי זה היה בליל הסדר. בליל הסדר, אז... ויהיה השם במחנה אשור. אז... אבל לא עושים את זה, עושים ליל הסדר לזכר יציאת מצרים. אבל... הרבה ניסים שלא... אברהם אבינו נלחם הרבה במלחי ארבעה עם ארבעת המלכים. לא עשינו ניסים נפלאות מזה. מה שנלחמה עם הפלישתים, לא עשו ניסים, לא עשו זכר לנס. ונשחי אומר, לשנה אחרת, כשהחכמים הגיעו וראו... לפי הדרגה שלהם ראו שההשפעה שירדה השנה שעברה במשך שמונת ימי החנוכה היא ממשיכה לרדת כל שנה, אז הם הבינו שיש רצון מהשמיים שתקבעו את הימים האלו וזכרם לא יסוף מזרעם. כמו שקבעת את חנוכה את פורים, כך תקבע גם את הימים האלו. בשאר הניסים זה היה נס לשעתו, אבל לא התחדשה אותה הערה כל שנה ושנה. בשביל זה כל שנה ושנה יש לנו, זה זמן גדול, אומרים, החנוכה הזה, הימים האלו, זה זמן שבן אדם יכול להשיג, כמובן שכל אחד לפי דרגתו, אנחנו לא מבינים בזה, אין לנו דרגות, אבל מה שצדיקים אמרו, שאדם צריך לנצל, אדם צריך לקחת, מה אנחנו יכולים לקחת. בשפת אמת אומר, מה הפרשה מגלה לנו? הפרשה שהתורה העריכה הרבה בכל החלום, ואחר כך בסיפור שפרעו חולם, בסיפור שפרעו מספר ליוסף, התורה הייתה יכלה לומר שפרעו קרא ליוסף, סיפר לו את החלום, ויוסף פתר לו, זה פתרונו, שבע הפרות, שבע השיבולים, זה מה עוד הפעם, מספר לו עוד את כל הסיפור של החלום. התורה מקצרת, יש הלכות שלמות שאנחנו לומדים מאיתור, ה', ו', וכאן התורה העריכה הרבה. זאת אמת אומר, התורה רצתה להכניס לך את זה, אבל חזק, שתדע, כמו שפרעו חלם, והוא ככה בא ושואל את יוסף מה לעשות, ויוסף אומר לו זה פתרונו, יש עוד מעט שבע שנות צבא, ואתה צריך להכין את עצמך חזק בשבע שנות הצבא, ואל תיתן את זה לכל איזה טיפש, ואתה ירא פרעו איש נבון וחכם, למה כל התבואה שהמצרים לקחו, אז הלך להרכיב, וצריך לקחת אחד שהוא יודע איך
מחסנים שהוא ישים שם את התבואה יהיו בצורה טובה. הוא אומר, ככה גם אדם, הקדוש ברוך הוא נותן לו שנות צבא, נותן לו, קח לך את שנות הסבא. אבל יש גם אחר כך, כמו שהרבנו בחיי וחובות הלבבות אומר, נפשי, אחי נצדה לדרך, אל תמעיתי, בעוד בחיים חייתך, ויש לאל ידך, קרב ממך הדרך, ואל תאמרי למחר, אקח צדה, כי פנה היום ולא תדעי מה ילד יום. יש שבע שנות צבא, יש אדם, הקדוש ברוך הוא נותן לך בריאות, נותן לך פרנסה, נותן לך את האפשרות, הוא נותן לך את היכולת. יש אחר כך שנות רעב. העולם הזה דומה ליבשה. העולם הבא דומה לים. אם אדם מכין לו ביבשה, אז בספינה יהיה לו מה לאכול. אבל אם אין אדם מכין לו ביבשה, יגיע על הים, מה יהיה? יש שם רק מים ושמיים, ים ושמיים, זהו. דגים. אחר כך אם לא הכנת, לא זה. ראית מישהו שאוכל דגים בלי מים ולא שותה אחר כך, הוא שותה בטט. אחר כך יצמא, ישתה מי ים, ישתה מים מלוחים, יהיה עוד יותר צמא. ככה זה אומר, אדם צריך להכניס את עצמו להבנה הזאת, הנה. קח לך, תתדלק את עצמך בימים האלו, בכל שנה, שאדם הכין את עצמו חזק, לקחת עוד מצווה ועוד לימוד ועוד שיעור, וכל מה שאתה יכול, תחתוב, תכניס לסלים שלך, כל מה שאתה יכול תכניס. זה הפרשה הבאה ללמד אותנו. והיא מקץ שנתיים ימים, אומר האור החיים הקדוש, בסוף הפרשה הקודמת, ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחהו. וכולם יודעים מה שהמדרש אומר, שבגלל שיוסף אמר לשר המשקים, כי אם זכרתני איתך, כאשר יתב לך ועשית נעי מדי חסד, והזכרתני אל פרעה והוצאתני מן הבית הזה. אמר זכרתני והזכרתני, אז בשביל זה נגזרו עליו עוד שנתיים. אומר הרבה הרוחיים הקדוש, יוסף, בגלל שהוא אמר לשר המשקים, כי אם זכרתני והזכרתני, אז הוא נענש בשנתיים. מתי היה החלום של שר המשקים? בראש השנה. בראש השנה יוסף חטא במה שהוא אמר לו, זכרתני והזכרתני. אז ברגע שהוא, הקדוש ברוך הוא מחק אותו, ראש השנה הוא יום הזיכרון, יום שבו זוכרים את כל באי העולם. אז ביום הזה הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה אמרת זכרתני והזכרתני, שהוא יזכור אותך. אני כביכול לא זוכר אותך. לא באותו יום, לא בראש השנה הזה, ולא בראש השנה שאחרי זה, כי הוא אמר פעמיים, זכרתני והזכרתני, רק בראש השנה השלישי, שמלאו שנתיים לחלום של שר המשקים. אז ויהי מקץ שנתיים ימים, של מה? מקץ שנתיים ימים של החלום של שר המשקים, אז הוא פרעו חולם. ואז הנה עומד על היור וכו', כל הפרשייה הזאת. אבל זה בא ללמד מיוסף, המדרש אומר, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, והיה השם מבטחו. אשרי הגבר אשר יבטח בהשם, והיה השם מבטחו, וארור הגבר אשר יבטח באדם, ושם בשר זרועו. הכתב סופר אומר, יש אדם שהוא בוטח מהקדוש ברוך הוא. הוא בוטח, יש לו אבל נכסה. הוא, יש לו הסיבולת של כמה הוא יכול לסבול, זה נגיד 10 שיחות שלא נענו, 15 שיחות שלא נענו, הוא התפלל. הלאה, התפלל 20-30 שיחות שלא נענו, אמר בנו שדי חלס. אני עכשיו הולך, מחפש לי עכשיו מסלול חדש, חישוב מסלול מחדש. עכשיו א', ב', ג', ד', זאת אומרת, ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, והיה השם מבטחו, בכל מקרה, גם במקרה שאתה רואה, אם אתה רואה שאתה מתפלל ונענה, אז מה החוכמה שאתה בוטח בקדוש ברוך הוא? זה, כי תמיד פותחים לך שם את השער. זה לא חוכמה. ברוך הגבר אשר יבטח בהשם, גם כשאתה רואה שהדלת סגורה, אתה ממשיך להיות עקשן לעמוד שם ליד הדלת, ואז והיה השם מבטחו. לדעת, הוא אלוהינו ואין עוד אחר. אמת מלכנו ואפס זולתו. יש פעמים שאנחנו מסתנברים, רואים, הנה פלוני עזר, פלוני עזר. אין אף אחד שעוזר. אפס זולתו, אפס אחד גדול. וזה יוסף תיקן, כשהוא אמר לפרעה, כשהוא הגיע, אמר לו בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. אני כלום, אין החוכמה משלי. אבל אתה שנתיים סבלת, 12 שנה אתה בבית סוהר. זה ניסיון קשה, מי שחושב על זה, 12 שנה בבית סוהר, בימים ההם. יוסף היה יכול להגיד, בטח, נבון וחכם, טוב, תשמע, אני אומרים לי קצת שבחון של אדם שלא בפניו, נו, בוא נשמע, אולי השם יעזור לי ואני אפתור. הוא לא אמר אפילו השם יעזור לי, אמר לי, אני אפס, אלוהים יענה את שלום פרעה. אני כלום, אם חיפשת נבון וחכם, זה לא אני. אתה היית בכתובת, וזה מה שגידל אותו, זה מה שרומם אותו. כמו ששמואל שפירא, מי ששמע עליו, היה ראש ישיבת באר יעקב. שמעת עליו ברוך? לא. הוא היה נסיך ממלכת התורה.
מעבר לגאונות שלו, הוא היה יהודי עציל. איש חסד כמו. היה. זה לא האות של ה... הוא הקים... רבי משה שמואל שפירא, הוא היה בישיבת באר, ראש ישיבת באר יעקב, שנים רבות. לא זה כך נפטר לפני 13 שנה. על כל פנים, היה יהודי משכמו ומעלה, הוא הקים את הישיבה בבאר יעקב, הוא והרב וולבה. הרב וולבה היה זקן המשגיחים, ידוע בספרים שלו. המשגיח שלי בישיבה, הרב שלנגר, יהודי מבוגר כבר, בגיל, בסביבות הגיל 90, הוא היה תלמיד שלו, בישיבת באר יעקב, לפני למעלה מ-50 שנה. על כל פנים, תקופה מסוימת, אז הישיבה שם בבאר יעקב נקלעה לחובות קשים מאוד. והוא, מטבעו, הוא ביישן גדול. ויש ראשי ישיבות שיודעים שהם יוצאים לחוץ לארץ. הם יודעים לדבר ומה שנקרא לחלוב. יודעים לעשות את המקצוע הטוב. הוא ממש לא זה. אבל הישיבה הסתבכה בחובות, והבנק רצה לעכל כבר את הבניין של הישיבה. לא הייתה ברירה. לא הייתה ברירה, הוא היה צריך לנסוע לחוץ לארץ. אז הוא לקח איתו מישהו, אחד מהמקורבים שלו, והם נסעו לחוץ לארץ. ושמה, לפי הצפוי, בגלל שהוא עדין מאוד, אז הם לא הצליחו במקבית. לא הצליחו, קיבלו פה ושם, אבל... זה לא זה, זה לא מה שישתיק את השערה. ביומיים האחרונים, אז הוא נכנס לתפילת מנחה באיזשהו בית הכנסת, ועושה תפילת ערבית, וממש 2-3 דקות לפני התפילה, אז המקורב שלו אומר לו, תראה שם אתה רואה, יש וולפסון, זה שהקים את קרן וולפסון, הוא נגיד גדול, כמו שהיה את רייכמן, שהקים את בית שמריה, ו... אז היה את וולפסון ורייכמן. וולפסון גם כן תמך הרבה הרבה בעולם התורה. אז המקורב שלו הזה אומר לו לרב, למשה שמואל, אתה רואה את וולפסון, הוא נמצא שם. עכשיו כבר אין זמן לדבר, אבל אנחנו רצינו מאוד לקבוע איתו פגישה וזה, ולא הצלחנו. אז אחרי התפילה, אנחנו... אז היה ככה התצלבות בין העיניים, בין המשה שמואל שפירא לבין וולפסון. כאילו, הם קלטו אחד את השני. קלטו אחד את השני. ואחרי התפילה, אז החזן אומר קדיש, אז אומרים עלינו לשבח, ואומרים ברכו אחרי זה. האשכנזים אומרים ברכו אחרי זה. אז אחרי התפילה, המשה שמואל נעמד במקום, והוא אומר, תעלינו לשבח, עלינו לשבח לאדון הכל. ווולפסון, הוא כשהוא ראה את הראש שיבה שם, אז הוא אמר, הראש שיבה יבוא אליי, אני אבוא אליו. אז מיד אחרי התפילה הוא ניגש אליו, והוא דופק לו. והראש שיבה ממשיך עם ה... סיים. הוא עומד ככה, הזמן שלו קצר, זה בלי פגישה, בלי לקבוע שום כלום בלוח הזמנים שלו. הוא רואה שהראש שיבה לא מתייחס אליו, אז הוא עזב, אז הוא הלך. ואז המקורב שלו ניגש לרשיבה אחרי זה, שהוא סיים את העלינו לשבח, הוא אומר לו, אני לא מבין, אנחנו נסענו, אנחנו פה נמצאים ביום וחצי האחרונים. ראית שהוא פה. הוא אפילו חסך לך שלא היית צריך לגשת אליו. הוא ניגש אליך. היית עושה לו לפחות, אני פה. איך פספסת את זה? אז הוא אומר לו, אתה יודע מה שכתוב פה? הרי תשים למה שאנחנו קוראים. הוא אלוהינו, ואין עוד אחר, אמת מלכנו, ואפס זולתו. מה אני, כל מה שאני קורא פה, זה רק בשביל להגיד שאין אף אחד בעולם שיעזור לי. יש רק מישהו אחד למעלה. וכשהוא רוצה, אז זה מה שיהיה. מה אני צריך להפסיק באמצע הזה בשביל האדון? אז הוא בלע את הגלולה. מסכן, עזב את הבית, מסר את נפש בשביל לעזור את נפש. והם יורדים למטה במדרגות, ואז הם פוגשים את וולפסון שם. ואז הוא אומר לו, לראש שיבה, שלום עליכם, רבי. הוא אומר לו, כן, רציתי לקבוע פגישה איתך. אז אומר לו, שהרב יקבע פגישה איתי? אני שואל את הרב, מתי אני יכול לקבוע פגישה עם הרב? אני אבוא לרב. הרב צריך לבוא אליי. אז הוא מספר לו, נו, אז תבוא אליי. וזה, סיכמו ביניהם שהוא יבוא, וולפסון יבוא לרב. הוא בא אצלו לבית, שאל אותו, מה מדובר? אז הוא אומר לו, ככה וככה וככה, וזה היה חובות, הוא אומר שזה היה חובות גדולים מאוד, חובות כבדים. אז הוא שאל אותו, מה אתה יכול לעשות? אז הוא אומר לו, שהם לא הצליחו במקבית,
והבנק רוצה להעכל את הזה. אז הוא אמר לו, תשמע, אתה תגיע לבית, תגיע תעזור לארץ, תגיע לאיזה הסדר עם הבנק, שיפרסו לך את זה למשך חצי שנה, ואני משלם הכל. שילם לו הכל, וככה היה. והסיפור לא נגמר. אחרי כמה חודשים, היה שם בישיבה, בבאר יעקב, והיה שם בחור שקצת לא היה כל כך בסדר. והיה צריך הרבה תשומת לב. חלק מהעצומי שלו, שהוא החליט שהוא רוצה לשמש את הרב. זה להיות המשבק שלו. אז רבי ששמואל שפירא ממש לא היה אחד שאוהב את כל המשבוקים האלו, את כל המשמשות, הוא סלד מזה. אז, אבל כשזה היה נוגע לתלמיד הזה, אז הוא הסכים. הוא רצה לעודד אותו, להעלות אותו. אז הוא קרא לו, אז הוא שאל אותו, ומה אתה רוצה לשמש אותי? אני רוצה איזה משהו. אז רבי ששמואל אמר לו, שכל יום, אחרי התפילה, אז שיביא לו את המעיל שלו, בחורף, הוא זה שלובש מעיל, תביא לי את המעיל שלי אחרי התפילה. הוא שמח מאוד, הוא שמח מאוד שהוא, זה המשמשות שלו, כן? יש לו תפקיד שמשמש את הרשיבה. אז הם מספרים שיום אחד, אחרי התפילה, אחרי התפילת ערבית, מיד אחרי, כשהתחילו תעלינו לשבח, אז אותו תלמיד בא, עושה לרב ככה, מגיש לו את המעיל. אז הוא הסתובב. והעיר לו פנים ככה, לקח ממנו את המעיל, שם, וחזר וחזר להגיד, תעלינו לשבח מההתחלה. אז המשם יש שהיה גם פה וגם אז. אז הוא אומר לו, רבי, תורה היא ללמוד אני צריך. ממה נפשך? אם לא מפסיקים בעלינו לשבח, אז למה הפסקת? ואם אפשר להפסיק ולהתחיל הכל מההתחלה, אז גם אז היית מפסיק, דבר איתו, ואחרי זה היית מההתחלה, היית עושה את הכל. אין השבל. אז הוא אמר לו, תשמע, שם אני באתי לבקש ממנו כסף. כסף לא הוא עוזר לי, אמת מלכנו ואפס זולתו. אז אני באמצע לקרוא, הוא לא מעניין אותי בכלל. אני בא לשבח את הקדוש ברוך הוא. אומר, אבל כאן, אני בא לשבח את הקדוש ברוך הוא. חלק מהשמע של הקדוש ברוך הוא, זה חביב אדם שנברא בצלם. זה לכבד כל אחד ואחד. עכשיו, זה החביבות, זה מה אני צריך לעשות. מה השם רוצה ממני? שאני אפסיק תעלינו לשבח שלי, ואני אתייחס אליו. ואחרי זה אני אמשיך תעלם לשבח מההתחלה. זה רצון השם וזה רצון השם. צריך לדעת להתאים את עצמך איפשהו. אבל זה הוא לימד אותו, תדע לך. אפס זולתו, אל תפתח באף אחד. יש מישהו למעלה שמסבב את כל הדברים. גם כשנראה לך שהדלת סגורה, אתה תמשיך לעמוד, קווה אל השם. מזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. יש בסוף, בהמשך של הפרשה, כשיוסף מספר את החלום, כשפרעו מספר את החלום ליוסף. וידבר פרעו אל יוסף בחלומי, הנני עומד על שפת היור. והנה מן היור עולות שבע פרות בריאות בשר ויפות תואר ותראינה באחו. שבע פרות אחריהם עולות אחריהם, ותאכלנה הפרות הרכות והרעות את שבע הפרות הראשונות והבריאות, ותבואנה אל קרבנה, ולא נודע כי באו אל קרבנה, ומראיהן רע כאשר בתחילה ויקץ. מי שישים לב, כשפרעה חלם, לא כתוב את זה. כשפרעה חלם, אני עומד על נקודה אחרת. כשפרעה חלם, אז כתוב, שבע פרות יפות מראה ורעות בשר, שבע פרות אחריהם עולות מן הרעות מראה ודקות בשר, עומדות לידם, ותאכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר, את שבע הפרות יפות המראה והבריאות. ויקץ פרעה, טוב איתה עורד. לא כתוב ולא נודע כי באו אל קרבנה. אחר כך הוא חלם עוד פעם, שבע שיבולים צמחות, בולעות את השיבולים הטובות, וזהו, ויקץ פרעה. כשהוא מספר לו, אז הוא אומר לו, הפרות הרכות והרעות אוכלות את שבע הפרות הראשונות הבריאות, ותבואנה אל קרבנה ולא נודע כי באו אל קרבנה. הוא מראיהן רע כאשר בתחילה, ויקץ. עכשיו, כשהוא מספר לו על השיבולים, אז הוא אומר לו, וערב החלומי, והנה שבע השיבולים עולות בקנה אחד מלאות וטובות, והנה שבע השיבולים צנומות דקות, שדופות כדין צומחות אחריהם, ותבלענה השיבולים הדקות את שבע השיבולים הטובות, ואומר אל החרטומים ואין מגיד לי. הוא לא אומר עוד הפעם, הוא מראה אין רע כאשר בתחילה. זה הוא לא אומר. זה לא דבר. דבר שני, יוסף אומר לו, חלום פרעה אחד, את אשר האלוהים עושה יגיד לפרעה. שבע הפרות הטובות, שבע שנים הנה. ושבע השיבולים הטובות, שבע שנים הנה, חלום אחד הוא,
שבע השנים באות, שבע הפרות הרכות והרעות, שבע השנים הנה, ושבע השיבולים הרכות, שדופות הקדים, יהיו שבע שני רעב. על הפרות הרכות והרעות הוא לא אמר שיהיו שבע שני רעב. אמר שבע הפרות הרכות והרעות, שבע שנים. ושבע השיבולים הרכות, שדופות הקדים, יהיו שבע שני רעב. יכלת להגיד שבע הפרות הרכות, ושבע השיבולים יהיו שבע שני רעב. יש כאן כפילות של... ועוד דבר, פרעה כשהוא חולם, אז הוא רואה שהוא עומד על היאור, והנה שבע פרות יפות מראה ובריאות בשר ותראינה באחו, והנה שבע פרות בתוכן... והנה מן היאור עולות שבע פרות יפות מראה ובריאות בשר. מהיאור עולות שבע פרות. כשהוא חולם על השיבולים, אז הוא אומר, שבע השיבולים עולות בקנה אחד. ואישן והיה חלום שנית, זה כבר סיפור חדש. ואישן והיה חלום שנית, שבע השיבולים עולות בקנה אחד, לא קשור ליאור. והנה שבע השיבולים דקות, תקופות קדים, צומחות אחריהם, זה כבר לא קשור, זה שני חלומות. אז אומר הבניין אריאל, ממש פשט נפלא. דבר ראשון, על השאלה הראשונה, למה בשבע הפרות, אז הוא אמר, ותוכלנה הפרות, ותוכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר את שבע הפרות יפות המראה והבריות, ויקץ פרעו, לא, זה כשהוא מספר, ותבונה אל קרבנה ולא נודע כי באו אל קרבנה, זה שאלנו. למה בפרות כתוב ותבונה אל קרבנה ולא נודע ובשיבולים לא? זה אומר, כתוב שהמדרש מביא, המצרים גם כן הלכו ושמו במחסנים שלהם תבועה ושמרו, וכל מה שהם שמרו הלך והרכיב. ומה שיוסף שמר, זה מה שנשמר. זאת אומרת שהפרות, זה רומז למצרים. בנביא עמוס כתוב על פרות הבשן, זה כינוי למצרים. פרות הבשן זה כינוי למצרים. השיבולים, זה כנגד העלומים, מה שיוסף חלם וראה את העלומות. זאת אומרת שכשפרעו סיפר ליוסף את החלום, אז מהשמיים שמו לפרעו את המילים האלו בפה. שעל הפרות הוא אומר, ותבונה אל קרבנה ולא נודע כי באו אל קרבנה, ומראיהן רע כאשר בתחילה. ואז יוסף הבין, הפרות הרעות שאכלו את היפות, זה רומז למצרים שהם אספו בשבע שנות הסבא, אבל כשהגיעו שנות הרעב, שזה הפרות הרעות, אז ותבונה אל קרבנה ולא נודע כי באו אל קרבנה, ומראיהן רע. לא, שום כלום, כאילו לא היו פה בכלל שנות סבא. אבל על השיבולים, שזה מרמז על יוסף, שכמה עלו מתי וגם ניצבה, עליהם הוא לא אמר, אלה האוכלות את הזה. לא, שבע השיבולים, צנומות שדופות, בולעות את השיבולים הטובות. בסדר, בולעות את השיבולים הטובות, אבל לא אמר שמראיהן רע כאשר בתחילה, כי באמת יוסף יתמודד עם זה והוא יאכיל אותם. זה על השאלה הראשונה. על השאלה, על השאלות האחרות, שעל הפרות הוא אמר עולות מהיאור, על השיבולים הוא לא אמר עולות מהיאור. ועל הוא אמר רק שבע הפרות הרכות והרעות, שבע שנים, ועל שבע השיבולים, הוא אמר, שבע השיבולים יהיו שבע שני רעב. פשט נפלא. כתוב שהוא חלם שיהיו שבע שנות רעב. במדרש כתוב שלא רק במצרים היה, כמו שכתוב גם בפסוקים, נגזר על עוד הארצות הסמוכות שיהיה גם כן שם הרעב. בפועל, במצרים היה רק שנתיים רעב, כי זה שנתיים הרעב בקרב הארץ. אחרי שנתיים יעקב ירד, ואז בזכות הצדיק, פסק הרעב. טוב, זה במצרים, שיעקב אבינו ירד. בשאר הארצות לא היה את יעקב אבינו. שם היה שבע שנים מלא רעב. והם היו צריכים לבוא למצרים, לשבור אוכל. הוא אומר, לפי זה תראה, יוסף פתר לו את החלום, שבע הפרות הרכות והרעות, הפרות זה רומז על מצרים, שבע הפרות הרכות והרעות, זה שבע שנים. אני לא מבטיח לך שזה שבע שנות רעב. זה שבע שנים, אמור להיות שבע שנות רעב, אבל בפועל הוא כבר ניבא ולא ידע מה ניבא. אבל שבע השיבולים, שזה מרמז על שאר המדינות הסמוכות, למה? כי הוא אומר שהפרות הן עולות מהיאור. הפרות עולות מהיאור כי זה מרמז על מצרים, שהם רק היאור הוא נותן להם את הכל. אבל שאר הארצות, שם זה למטר השמיים תשתה מים. מאיפה השיבולים גדלות? יורד גשם ומצמיח את התבואה. אז שם זה מייחס להם את השיבולים. אז על שבע השיבולים הריקות יהיו שבע שני רעב. שם זה יהיה שבע בדווקא ולא פחות. ברוך אדוני לעולם, אמן. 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 אמן
ברוך הנה, ברוך לעולם ואין.